וככה צריך להיות הסיום מרובה. בהתנהלות ככה הזאת. ככה צריך להיות. ככה הוא צריך גם. להיות. אוקיי? מה שהיה בשביעי לאוקטובר לא יחזור. חלק מהדברים שעשינו זה בעצם גם לשמוע שירי ארץ ישראל, חלק מהחיזוק והמורל, וברור לך שהתחושה היא תחושה של גאווה. מה אתה זה כולל? כלום. כלום, אין שום דבר. ביקות ריקות, ללא מזרונים, ללא שום דבר. איזה נזק אתם? איזה נזק אתם?